בבני ברק מכון לקוסמיק חברתיות. אני אימא לשישה ילדים, אחד, שתיים, שלוש, ואיסטה, בעבודה נוספת. אני 5 חודשים נמצאת בחברה, החזרתי השקעה בתוך 4 חודשים. יש לי 2 בחירים וכמה משווקים, ודרך עוד צריכים להצטרף בעזרת השם. הורדתי 10 קילו. בעלה נמצא פה בצניעות, אז בעלה שמתה ביחד בזוג. וחברים, אני רוצה להגיד משהו על הזוג המדהים הזה. בשקט, ב5 חודשים שהם פעילים בחברה, הם הצליחו ליצור, לשבור כמעט כל השיא אפשרי. מכירות מדהימות, הם בנו פה צוות מדהים, הם משכפעים את עצמם נכון, ואני חושב שאם אני לא טועה, בחודש האחרון, כמה אנשים הצטרפו לצוות שלכם רק בחודש האחרון? 5 זכיינים בחודש האחרון בצוות שלכם. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה, מגיע להם, חברים. תודה רבה, תודה רבה.